יש עוד כותרות הלילה, אנחנו לשריפה בבאר שבע, בבית החולים סורוקה מתה הערב מפצעי הפעוטה בת שנתיים שנפגעה בשריפה. זה התיעוד הדרמטי. מצבו של אחיה בן ארבע קשה מאוד, מצבה של אחותם בת השמונה שנראית כאן בתמונות קופצת מהקומה השמינית אל הקומה השישית, מצבה קל. ועל קו הטלפון יהיה איתנו עוד מעט תפסר אלי פרץ, מפקד מרחב הנגב, שטיפל בהוצאת הילדים מהדירה הבוערת הזאת. אלה מהרגעים הדרמטיים האלה היום בבאר שבע. לירן לוי, כתבנו, אתה איתנו עם עוד פרטים על האירוע הזה, לירן. כן, אירוע קשה הלילה, אמיר, בבאר שבע. אנחנו ראינו את התמונות הקשות ואת בעצם את התוצאה הטרגית של השריפה הזאת. צריך לומר שבבית החולים סורוקה כרגע הרופאים נלחמים על חייו של אחיה של הפעוטה, שכבר שמענו שהיא נפטרה מפצעיה. צוות כיבוי אש ומשטרה כבר פתחו בחקירת המקרה, וצריך לומר מפרטים ראשונים, ייתכן ומדובר בעצם במשחק בגפרורים. זה בכל אופן מה שסיפרו ילדים שהיו בבית לאותה אימא, שבהחלט הייתה מזועזעת. אנחנו מבינים שמדובר במשפחה עם שמונה ילדים, ומבינים שהיה שם היום, עדיין יש שם הרבה מאוד עצב. כל זה כאמור, אמיר, בהחלט פרטים ראשונים. אבל אי אפשר, לירן, להתעלם באמת מהתמונות הדרמטיות האלה של התושייה באמת מדהימה שהפגינה הילדה הזו, כשהיא קופצת מהקומה השמינית אל המרפסת בקומה השישית, אל אותו סדין שפרסו השכנים בניסיון להציל אותה מהלהבות. רגע הקפיצה הזה והעובדה שהיא נפגעה במצב קל בלבד, כך כאמור הערב בבאר שבע. תפסר אלי פרץ, מפקד מרחב נגב וכבאות והצלה, מצטרף אלינו. שלום לך, תפסר פרץ. שלום וברכה. טוב, אני מניח שאירוע קשה שבו מעורבים ילדים, כל אירוע של שריפה עם נפגעים הוא קשה, אבל אירוע כזה שבו מעורבים ילדים קטנים קשה על אחת כמה וכמה. בדיוק אמרת את זה. כן. מאוד קשה, אירוע מאוד קשה. לצערנו אלה התוצאות. כן, תאר לנו את הרגעים האלה שבו אתה, הלוחמים שלך, פורצים לבית הבוער ומחלצים את הילדים. כן, בשלב הראשון הגיעו, הצוות הראשון שהגיע למקום, ראה את הילדה מנסה לקפוץ מהמרפסת, ואז מהר הבין שיש פה בעיה מאוד רצינית, עלו למעלה, נכנסו לתוך הדירה, ובזמן שנכנסו לדירה הילדה כבר הספיקה לקפוץ לקומה השביעית, ולשמחתנו כבאי שהיה בחופשה והוא גר בבניין הזה, ליד הבניין הזה. כן. עלה למעלה והוריד אותה למטה. הקבאים חדרו לדירה, מצאו את הילדה הקטנה, שלצערי כבר לא בחיים. כן, אותה בת שנתיים. כן, ילדה בת שנתיים. ובשלב מסוים אני קיבלתי את הילדה, בדיוק הגעתי למקום, והלוחמים שלי בדיוק הוציאו אותה מהבית, הם העבירו לי אותה, ובדרך במדרגות כבר הרגשתי שמשהו לא טוב קורה. כן. צעקתי לאנשי מדה שיעלו, ושם התחילו להנשים אותה ולהחיות אותה, לצערי לא הצליחו. בזמן שמנשימים אותה ומחיים אותה, הקבאים שוב חזרו פנימה, לאחר שריקה של 5 דקות לערך נמצא הילד בן 4 לערך מתחת למיטה. הקבאים חילצו אותו החוצה. תפסר פרץ, התיעוד הזה שאנחנו רואים במהלך כל הערב, אותם רגעי קפיצה, בשלב הזה הכוחות שלכם עדיין לא שם? כלומר, זה קורה כשכוחות כיבוי אש נמצאים בדרך לזירה? לא, לא, הקבאים שלי היו במקום. הם אלה שנמצאים מה? באותה דירה בקומה השישית ולמעשה מסייעים באותה פריסה של סדין וחילוץ של הילדה? לא, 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 כן. זה לא אלה. אז בוא תעשה לא לנו סדר. זה הדיירים, אני אמרתי, היה שם חבאי בחופשה. אני מבין. שהיה שם ועזר להם להוריד אותה. כל העניין של השריפה, הקבאים הגיעו למקום תוך 7 דקות. צוותים נוספים הגיעו למקום, וביחד כולנו ביצענו שם שריקה במקום, וכמו שאמרתי, לצערי אחת גילינו אותה ללא רוח חיים,
והשני כרגע בטיפול נמרץ. כן, מי שמכיר את הפריסה של באר שבע, אנחנו מדברים על זירה שנמצאת בקצה השני של העיר, ויש לכם שם תחנת הצלה שהוקמה לא מזמן בעקבות אסון אחר שקרה שם. נכון, לשמחתנו, למרות כל העצב, אבל לשמחתנו הקבאים שהיו בתחנה המערבית, הגיעו תוך 6-7 דקות. אוקיי. והתחילו לטפל באירוע. תפסר אלי פרץ, מפקד מרחב הנגב בכבאות והצלה, בנציבות כבאות והצלה. אני מודה לך מאוד על הדברים האלה. כאמור, סיכום האסון הזה, הלילה בבאר שבע, תינוקת בת שנתיים מתה מפצעיה הלילה בבית החולים סורוקה בבאר שבע.